So, Bnaya, you found that magic box. מה מצאת שם בפנים? טוב. מה אתה רואה פה? תראו לי את כל אחד מהם, אבינועם. אבינועם, מה יש פה? תראה לי את זה למצלמה. איש. איש, מה יש לו ביד? תראה אותו למצלמה. יש לו עת חפירה, נכון? תביא לראות, רגע, רגע, תביא לראות. אחד. אבא, למה אתה נותן לפתוח את זה? ביו, ביו, ביו. לא, זה לא לראית חפירה. רגע, מה יש פה עוד? יש שתיים. יש שתיים. מה יש שתיים? גם עוד אחד. That's a kid playing on a banjo. מה זה? Charlie B food corp. That's a Mexican thing. And that's... מה עוד יש כאן? That's a pig something and... איפה קרה את חפירה? אני לא יודע. אני רוצה להבין נועם, נראה לי.